נמצאים אנו בין כסה לעשור. מה זה כסה? בכסה ליום חגנו, זה ראש השנה. עשור זה היום העשירי בתשרי, שזה יום הכיפורים. נמצאים אנחנו רבותיי בין כסה לעשור, בימים של תשובה, עשרת ימי תשובה, ימים של חשבון נפש, של ביקורת עצמית, בין בדברים שבין אדם למקום ובין שבין אדם לחברו, כמה האדם צריך ככה לנסות להיזכר על שנה שלמה, מה עשה, מה לא עשה, כמה צריך לרצות את הקדוש ברוך הוא, לרצות את החבר, את האח, את העמית, את האישה, את מי שפגע בו, את מי שגזל, את מי שעשק, לא משנה. מה שלא היה והיה, זה הזמן לתקן. אלה עשרת הימים, שם הגמרא אומרת, ויהי לעשרת הימים ויגוף השם את נבל, וימות ויהי לאבן. איזה עשרת הימים אומרים את הגמרא? אלו עשרת ימי תשובה שהשם המתין לו לראות אם יחזור בתשובה. לא חזר, מת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שיש לנו הזדמנות ענקית שאין דוגמתה בעולם. כבר היה כתיבה, הכתיבה הייתה כבר בראש השנה, אבל אפשר למחוק. אפשר לא רק למחוק, אפשר לשנות את זה מקצה לקצה. ממש לשנות מהקצה הכי נורא בעולם בר מינן לקצה הטוב ביותר. ממש להפוך. ונהפוך הוא. ואם האדם יהיה חכם, ינצל את הרגעים הללו. לא היית מתפלל? תתפלל. העצלות מובילה את האדם לגהנם, מורידה אותו למטה לשאול תחתית. עצלות, הוא לא רוצה להתפלל, הוא לא רוצה להניח תפילין, לא רוצה לעשות כלום, הוא רוצה להיות רב נוח, דתי לדעתי, לעשות מבלי, ואני לא רוצה להיות משובד. אבל הוא לא מבין שהוא משובד ליצר הרע שלו. באותו שנייה שהוא לא עושה את מה שהתורה אומרת פה, אתה משועבד, כי אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, אתה מסוגל להשתחרר מאותם עבותות, מאותם חבלים שעובקים וחובקים אותך ולא נותנים לך לעשות את מה שאתה צריך. אתה משועבד. עבדי הזמן, אומר הרמב״ם, הם העבדים הגדולים. זה עבדי הזמן. לכן רבותיי, ימים כאלה גדולים שאפשר לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא. מאיפה בורחים? אפשר לברוח מהשם? אנא ילך מרוחך ואנא מפניך אברח. לברוח ממך אברח אליך. אתה רוצה לברוח מהמלך? מהדין שלו? תברח לתוך הידיים שלו. ילד שעשה משהו נורא והוא רוצה לברוח מאבא שלו, הבריחה הכי גדולה זה לברוח לתוך הידיים של אבא ולבכות. אבא גם אם ירצה לא יוכל להניש אותו. אבא נמס. רבותיי, ממך אברח אליך. אין בריחה יותר גדולה מאשר לעשות תשובה. זו הבריחה הגדולה. ברור העולם רוצה להבריח את אנשי נינווה, שאנחנו נקרא עליהם במנחה בראש השנה, בהפטרה של יונה. הוא רוצה להבריח אותם מעבירה. הוא רוצה להבריח אותם מחורבן, מהפיכת העיר נינווה כמו שהיה בסדום. ובשביל זה הוא נותן להם אופציה לחזור בתשובה ולהבריח אותם מעבירה. רבותיי, דעו לכם, עבירה זה מלאכי חבלה. עבירה, כל עבירה יוצרת מלאך חבלה נורא והיום. כל עבירה יוצרת מלאך חבלה נורא והיום, שהוא משחית, כשמו כן הוא. כל כוונתו יהיה להשחית. הבן אדם ישחית, יצר משחית. ואנוכי בראתי מלאך מחבל להשחית. חורבן. איי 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 רבותיי, אם היה לה עדיין עיניים לראות רק אחד מהם, לא היה מחזיק מעמד. אמרתי לכם מה כותב הגר"א באיגרת שלו, הגאון מווילנה. הוא כותב שאם האדם יכל לראות את מה שקורה איתו מהרגע שהוא מת, לא אחרי שהוא בקבר, מהרגע שהוא מת עד שמוליכים אותו לקבר, לראות את כל המלאכי חבלה שממתינים לו, אם היה רואה את זה האדם בחיותו,
היה מת מחמת אותו הפחד 1,000,000 פעמים. כמה זה 1,000,000? מיליון פעם. אומרת, קם, מת, קם, מת, עד מיליון. זהו. הבנו? אשתי הכי גיבור, הכי חזק, לא מפחד מאף אחד, לא דופק חשבון, חבל לך על הזמן, אתה לא יודע מי אני, מה אני. אותי דוד המלך לא פחד מכלום. דוד המלך לא פחד מהאריה, גם את הארי, גם את הדוב יקעב דך. דוד המלך הלך ולקח, היה רועה צאן, בא אריה ושני גורים. דוב בא עם שני גורים. לקחו סמי העדר. דוד המלך בא אליהם, הוא תפס את הדוב מהזקן, נתן לו פצצה בראש, הרג אותו עם גורים. לקח את הכבש והוציא אותו שהוא שלם, לא טרפה. הכיל את בשרו לעניים. וכן עשה לאריה. אני תמיד אומר דוגמה הכי פשוטה בעולם, אל תתחילו עם אריות, אפשר להתחיל קודם כל לעשות את זה עם חתול. אחרי שתגיד לאריה, לאט לאט. ואני מבטיח לכם שאף אחד לא יוכל להתמדד פה עם חתול, אף אחד. אותי דוד המלך מפחד מאף אחד, והוא ניגש לגוליית עם רוגטקה, והוא הוריד את הענק הזה ששאול פחד ממנו. ששאול היה גבוה משכמו ומעל מכל העם. דוד לא פחד בחיים שלו מאף אחד. הוא כל החיים היה נשען על הקדוש ברוך הוא, נשענת גמורה, שום פחד לא היה בו. זה איש שלא ידע פחד מהו. והנה רבותיי, חז"ל אומרים, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו. קרים את ההפטרה הזאת, נכון? זה כתוב בספר מלכים, זה כתוב בספר גם בדברי הימים. דוד המלך לא מתחמם. שתי פירושים יזיעו חז"ל למה. מה קרה? דוד המלך לא מתחמם. למה הבגדים לא מועילים לו? הבגד לא מחמם, הבגד שומר על חום הגוף. לא היה לו חום גוף. למה? שתי פירושים אומרים חז"ל. אחד, בגלל שהוא קרא את המילים של שאול המלך, חתך אותו, אתה ביזית את הבגד, אתה לא תהנה מהבגד. זה פירוש אחד. פירוש שני, כשדוד המלך מנה את ישראל, הוא רצה למנות את ישראל, ויש איסור מהתורה למנות את ישראל. אסור למנות את ישראל. ולא יהיה בעיני בנגב לפקוד אותם. יואב בן צוריה מנסה בכל כוח להניא אותו מהמחשבה הזו. דוד המלך לא שמע. ומנה את ישראל. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, תשמע, אתה עשית טעות רצינית. בגללך עכשיו מגיע, חס ושלום, יגיע בר מינן מגפה נוראה. ואנשים שם מתו כמו זבובים. דוד המלך יצא לירושלים, והוא ראה את המלאך כשחרבו שלופה בידו לירושלים. אתם יודעים מה קרה לדוד המלך באותו רגע שהוא ראה את המלאך? מלאך משחית אחד. דוד המלך רעד, ומאותו רעד ופחד עד יום אותו רעד, ואפילו בגדים לא חיממו אותו. שתבינו מה זה. מלאך חבלה אחד. רבותיי, אנחנו מייצרים כמויות של מלאכי חבלה בדיבורי לשון הרע, רכילות, הלבנת פנים, גזלות, איסורים כאלה ואחרים של בן אדם חברו, בן אדם למקום, מאכלות אסורות, מראות אסורים, שמיעת דברים אסורים, מה לא? במשך השנה איסורים של שבת, איסורים של יום טוב, חבילות, חבילות, חבילות רבותיי על כל צעד ושעה. אם אדם יכל לראות את הכמויות של המלאכים שיש לו, הוא היה מבין שהוא אדמור גדול, יש לו מלא חסידים. אבל חסידים לא כל כך סימפטיים, חסידים שרוצים לקרוא אותו. אבל הקדוש ברוך הוא נושא אבון. הוא תופס אותם ונושא אותם ולא נותן להם להזיק לאדם. הוא כביכול מאכיל אותם, כמו שאמרתי לכם, שאומר הרמק, שהמלאכי חבלה ומביא זוהר, קוראים לקדוש ברוך הוא מלך עלוב. שאתה זן משחיתים. האדם חטא, שירדו עליו. ותירדו עליו. לא צריך אפילו אחד בשביל זה. אי אפשר לתאר מה זה. אי אפשר רבותיי לתאר מה זה הדבר הזה. זה פשוט נורא ואיום. אנחנו חיים היום פה מפחדים אני יודע מה זה, יתולה, חתולה, שם באיראן, מכל מיני פצצות. אח שלי, כל זה בדיחות. כמו שבקטע הרוחני, השפע הוא אינסופי, רבותיי, מבחינת עונש, מבחינת עוצמות רוחניות של מלאכים, מה שאתה רואה פה זה בדיחות. בדיחות. הרי געש, צונאמים, סופות, אתה שומע שם, רבותיי, כל זה בדיחה ליד מלאך חבלה אחד. בדיחה. בדיחה, בדיחה, בדיחה. זה צחוק. צחוק עשה לי אלוקים. אנחנו פשוט לא יכולים להכיל את זה ברעיון שלנו, כי אנחנו לא נמצאים שם. כמו שאנחנו יכולים להכיל את השפע הרוחני, את השכר המעוטד, אין לנו השגה גם לתפוס את הדברים הנוראים האלה. ורבותיי, אנחנו יכולים בתפילות
בתשובה, לחסל את אותם מלאכי חבלה. אתה מפרק אותם, אתה מעלים אותם מהעולם. ואנחנו צריכים להבין את זה, רבותיי, זה כוח שלא נתפס. זה משהו פילי פלאות. הכוח של התשובה הוא כוח עליון ונורא. והתשובה, רבותיי, זה משהו שהוא באמת לא הגיוני. אין שכל בתשובה. מה זה תשובה? באמת תשובה. מה זה תשובה? חטאת, תחטוף. אדם הלך שבר עכשיו, אני יודע מה, איזה שמשה של מרצדס, או אני יודע מה, שבר איזה דלת של איזה מפעל, של איזה מכונה מסוימת ששווה עכשיו, דלת כזאת שווה 50,000 דולר. אז הוא שבר, אז הוא אומר, סליחה. סליחה, תשלם. שברת, שילמת, נשמה. אדם שבר, אדם קלקל, אדם החריב עולמות במעשים הנוראים שלו, היה צריך לשלם. ומה קורה? תשובה? מה זה תשובה? רבותיי, דבר זה נשאל החכמים, נשאל הנביאים, נשאל התורה. אף אחד לא ידע לענות התשובה שענה הקדוש ברוך הוא. נשאל החכמים, נפש החוטאת, מה תהיה עליה? החכמים אמרו, נפש החוטאת היא תמות. זאת אומרת, עשה עבירה שימות. נשאל לנביאים, נשאל לנביאים, נפש החוטאת היא תמות. נשאל החכמים, נפש החוטאת, חטאים תרדוף רע, שיהיה להם צרות. נשאל התורה, אמרה, הוא חטא, יביא קורבן ויתכפר לו. נשאל הקדוש ברוך הוא ואמר, יעשה תשובה ויתכפר לו. דבר הזה, רבותיי, אותו לא בנבואה, לא בחוכמה ולא בכלום. רק אצל הקדוש ברוך הוא. בשביל זה כתוב, בטרם ערים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ותאמר שוב בני האדם. כמה דברים נבראו לפני העולם? התורה? התשובה? למה התשובה נבראה לפני בריאת העולם? אתם יודעים למה? כי אם העולם היה נברא, אי אפשר אחר כך היה לברוא את התשובה. למה? כי כשנברא העולם נכנס כבר גדר של טבע. בטבע אין דבר כזה תשובה. היה צריך לעשות משהו לפני, כי זה מעל הטבע. בטבע אין דבר כזה תשובה. אדוני, חטאת, שבור את העצמות. אין מה לעשות. והקדוש ברוך הוא ימציא לנו מתנה שקוראים לה תשובה. אי בטרם ערים יולדו ודחולל ארץ ותבל ותאמר שובו בני אדם. בן אדם תחזור בתשובה, שנה דרך, קבל על עצמך, קודם כל תתחרט, קודם כל תתוודה, תתחרט, ואז תקבל על עצמך לא לשוב יותר לחטא הזה לעולם. יש כאלה, יש להם טענה, כבוד הרב, אני לא יכול לחזור בתשובה. מה קרה? מה, אתה לא בן אדם? מה אתה? לא, אני לא יכול. למה? כי כתוב, אומר, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. שאנשים מדקלמים עם מאמרי חז"ל, אין להם מושג ולא חצי מושג ולא פרומיל מושג מה כתוב שם. אבל הם מנפנפים עם זה ומבלבלים את השכל. הלו, מה הבנת? אני אכתב ואשוב. מה זה אכתב ואשוב? הנה, שנה שעברה עשיתי תשובה ביום כיפור, ונפלתי עוד פעם. אז אני, אין מספיקים בידי לעשות תשובה. קודם כל, לפני שאני אתחיל להגיד בכלל מה זה אומר אכתב ואשוב, בואו נשאל שאלה. מה זה אין מספיקים בידו לעשות תשובה? אין מספיקים בידו, זאת אומרת שמהשמיים לא נותנים לו סייעתא דשמיא. אבל לא שאם הוא חוזר בתשובה לא מקבלים אותו. זה קשקוש. אין דבר כזה בעולם, מישהו שלא מקבלים אותו בתשובה. אין דבר כזה, ולא היה, ולא יהיה. דלתי תשובה לעולם פתוחות. ואפילו אלישע אחר, שהגמרא מביאה מסכת חגיגה, שהוא שמע שמאחורי הפרגוד שובו בנים שובבים חוץ מאחר, שזה אלישע, חז"ל אומרים כל זה היה כדי לדחות אותו, אבל אם היה חוזר, ודאי שמקבלים אותו. אין דבר כזה בעולם. כל אשר אומר לך בעל הבית עשה חוץ מצה. כך יש מימרה של חז"ל. מה זה כל אשר אומר לך בעל הבית עשה חוץ מצה? בעל הבית אומר לך, בוא, כנס, תאכל, צא, אל תצא. מה זה אל תצא? מה אתה חוצפן? צא, ראשי תיבות צד איסור. הוא אומר לך לעשות דבר של איסור, תשמע לכולו. אבל רבותיי, כל אשר אומר לך בעל הבית, עשה. מה שיגיש לך, כזה מחוץ תשמע. חוץ מצא, אומר חצי מחיצתי, לא רוצה לראות לך, לא מקבל את התשובה שלך, אל תשמע לו. תעשה תשובה. שמעתם? חוץ מצא, אין צא. אין צא, לא יוצא. לא יוצא. אני איתך. זה אחד. אז קודם כל, אין מספיקים בידו, זה לא מה שאנשים בלבלים את המוח. אין מספיקים בידו לעשות תשובה, לא ייתנו לו. אין דבר כזה. שתיים. זה בכלל לא הגדרה של הכתב ואשוב. יש אנשים לא מבינים מה זה הכתב ואשוב, אני אסביר. הכתב ואשוב זה לא אחד שעשה היום תשובה על משהו, באמת בלב שלהם ומחר נפל. אז מה?
אז הוא יחטא ואשוב? מה פתאום? הוא באמת חזר בתשובה. לא שהוא נפל מחר, הוא נפל מחר. בשביל מה אנחנו אומרים כל יום התפילה? סלח לנו, אבינו כי חטאנו, אנחנו נבשנו, שחריס. בוא נעוד לא הגיע מנחה, אחרי ועדנו, נבשנו, אחרי מנחה, אחרי שחרית, שמנו בגדנו גזן. אחרי מנחה, שמנו בגדנו גזן. קריאת שמע על המיטה, שמנו בגדנו. דיר! אה! מה? לאן? לבדך! מה זה? מה זה? צחוק? כתוב בחזן, שמי שעושה וידוי, אחרי וידוי, נקרא ככלב שב על כאו, כן כסיל שונה בבלתו. אסור לעשות וידוי אחר וידוי. צריך לפחות מרחק של חצי שעה ביניהם. זאת אומרת, אם אדם עשה וידוי עכשיו, כן? אחרי זה אסור לו עוד, אם לא עבר חצי שעה, אסור לעשות עוד פעם וידוי. זה, אתה חוזר על האיוולת שלך עוד פעם ועוד פעם? אז מה אתה אומר? תגיד לי, מה הקטע שאתה כל רגע, כל תפילה עושה את זה? כי יכול להיות שמאז הבוקר, אף על פי שקיבלתי להיות בסדר, אבל אני בן אדם, וכתוב כי האדם אין צדיק ברצינות טובה, אולי חטאתי, אז אני עוד פעם מכה על חטא. זאת אומרת, רבותיי, ש... כי הוא ידע יצרנו זכור כי יפר אנחנו. אז לא לשקע את עצמנו ולהגיד שמה אני אכתב ואשוב. אני אסביר לכם מה זה אומר אכתב ואשוב. האומר אכתב ואשוב זה אחד כזה שאומר ככה. אני אעשה עבירה. אני לא מפחד לעשות עבירה, מה אכפת לי? אני אלך עשה עכשיו עבירה. אחרי זה אני אעשה תשובה, מה הבעיה? למה לא ליהנות? אני אעשה עבירה, אחרי זה אני אעשה תשובה. הנה, אני נכנס פה עכשיו. הוא אומר, אני נכנס פה, הוא נכנס פה עכשיו ל... מסעדה שמוכרת שמה נבלות וטרפות ובשר דבר אחר, הוא אוכל לבן. מה הבעיה? אחרי זה אני הולך הביתה, שם, אכלתי, זהו. מחר, עוד פעם, הולך אוכל, אשמתי, בגעתי. זה לא מספיקים בידו לעשות תשובה. זה השם לא יסייע בידו לעשות תשובה. אבל עוד פעם, אם יעשה תשובה, יתקבל. שתבינו. שבן אדם יבין, רבותיי, תשובה זה חוק בטבע. זה כמו שאם אני אשפוך מים על אש יתקבע. תשובה זה חוק בטבע, השם יטביע בטבע, במציאות, תשובה מחברת. תשובה מחברת. אם יש לי בריחה בעולם לברוח, רבותיי, מחטאים, מאבונות, זו התשובה. אם יש מקום בעולם, ותראו בדיוק מה שרבנו יונה מביא, איך הוא קורא לזה? רבנו יונה מביא את החזל שאומרים את אותו משל. אדם שלא חוזר בתשובה ויכול לחזור בתשובה, בפרט בעשרת ימי תשובה, משל למה הדבר אדוני אומר רבנו יונה? מביא את חזל. משל לאסירים שהיו אסירים בבית מאסר של המלך. והאסירים חתרו מחתרת בתוך הכלא. חפרו. וכולם ברחו. אבל אחד נשאר לשבת ולא זז. בבוקר בא שומר סב בית הסוהר. הסוער פותח את הדלת, הוא רואה מחתרת חתורה. כולם ברחו, 20 אסירים, אחד יושב שם, שותה קפה, מעשן סיגריה. אומר לו, תגיד לי, לקח שר בית הסוהר את המטה שבידו והיקע על ראשו. אומר לו, קשה יום שכמוך, טיפש. הרי המחתרת חתורה לפניך, מדוע לא ברחת? למה אתה לא ברח? ראיתם? תשובה נקראת בריחה. אומר, אחד כזה מגיע לעונש גדול. שאל הרב שח, אני לא מבין. הרי המשל הוא לא כל כך דומה לכאורה. למה אדם שנמצא בכלא ובורח, אם יתפסו אותו, יקבל כפול, נכון? זה שלא ברח צריך לקבל צלש, להגיד לו השוער, שמע, כל הכבוד לך. בגלל שלא ברחת, אני אגיד למלך שהיית בחור טוב, אתה תקבל חנינה, בלי לברוח תלך הביתה. למה מרביץ לו? חלע אותו, שבוך את העצמות, טיפש, למה לא ברחת? אלא אומר הרב שח, רבותה, אתם יודעים למה הוא מרביץ לו ורוצה לפוצץ אותו? הוא אומר, תראה, בטבע האדם כן מותר, לא מותר, אדם רוצה לצאת לחופש. אדם רוצה לצאת מהכלא. זה בטבע, הוא בורח. אם אתה לא בורח, סימן שהעונש של המלך הוא קטן בעיניך. אז מגיע לך לשבוך את העצמות. הוא אומר, זה הפשט. אדם שהוא חוטא, צריך להרגיש רחוק מהשם. ולא אכפת לו שהוא רואה את המחתרת חתורה, את התשובה מולו, והוא לא עושה אותה. זה אחד שמזלזל בעונש המלך. כך אומר הרב שח עליו השלום. רבותיי, צריכים לדעת. התשובה זו בריחה מכל הרע. אבל התשובה צריכה להיות תשובה מקרב לב, מעומק הנשמה,
להצטער ולהתחרט באמת על החטאים ועל ההבנות ועל הפשעים. אנחנו נכנסים ליום כיפור, בעזרת השם יתברך, לחיים טובים ולשלום, שכולם יזכו לגמר חתימה טובה, למחילה, סליחה וכפרה. אבל תדעו לכם שהרמב״ם כותב שיום הכיפורים מכפר לשווים ואינו מכפר לשאינם שווים. זה אומר, מה שזה אומר, יש אנשים שבאו לבית הכנסת 80 שנה, הוא בן 80, יום כיפור אחד בחיים לא כיפר לו אפילו. הוא אף פעם לא חשב לחזור בתשובה. הוא אף פעם לא התחרט, ואף פעם לא קיבל על העתיד, ואף פעם לא התוודה. הוא התוודה, כן, הוא אמר מה שכתוב בסדר. אבל שום דבר ליבו בא לעימו. הוא בטוח שהתכפר לו, אבל לא התכפר לו כלום. שום כלום. פשוט נורא והיום. כמה האדם יכול להפסיד, וכמה האדם יכול להרוויח. יום הכיפורים, רבותיי, זה יום גדול בימי שנה. זה יום של מחילת עוונות שאין דוגמתו. הקדוש ברוך הוא מכבס אותנו. אנחנו צריכים לשמוח לקראת היום הזה שמחה גדולה, זה יום שמח. לא כמו שיש כאלה חושבים שיום כיפור ותשעה באב זה אותו דבר. חס ושלום. יום כיפור זה חג, זה יום שמח. לא היו ימים טובים לישראל כי יום הכיפורים וט"ו באב. יום שמח מאוד. המדרש, תשמעו מה המדרש ממשיל את זה. אומר המדרש, יום הכיפורים משל למה הדבר דומה? למלך שאמר לעבדיו, הוציאו זבלכם ואני יעבור וישלח את העבדים לאסוף את הזבל שלכם. ודאי שיום שמחה גדול. מה השמחה הגדולה? שאספו את הזבל. טוב, אנחנו לא נבין את זה, אתם רוצים שאסביר לכם איך תבינו את זה? אני אסביר לכם יפה מאוד איך מבינים את זה. אני הייתי גר בבני ברק לפני איזה 27 שנה. אתם יודעים, בבני ברק זה לא צפון תל אביב, כל אחד יש לו ילד כלב ועציץ. שם יש משפחות, 15 ילדים, 20, יש כאלה שיש להם 24 ילדים. 24 ילדים, יש לו בבית בקייטנה, בית ספר. זה מעשים שבכל יום. פעם מישהו בבני ברק אמרו לו, משפחות מרובות ילדים, אם אתה תבוא, אני משפחה מרובת ילדים, אז מגיע לך הטבות. אז הוא בא, אמרו לו, אתה משפחה מרובת ילדים? אמרו, כן. אמרו לו, כמה? אמר להם 10. אמרו לו, לא, לא, מרובת ילדים זה מ-14 ומעלה. אנשים שומעים, יש לך 10 ילדים? 10 ילדים. עשר איגואנות, איך אתה מחזיק אותם מהמבול? מחזיקים כלבים, נחשים, ג'וקים, מה הם לא מגדלים? ילדים. אנחנו נראים מוזרים. היה פעם מישהו עלה לאוטובוס, אז אשתו עלתה ראשונה, ועשר ילדים אחריה. אז הנהג אומר לו, תגיד, אתה לא מתבייש, מה זה? אשתך עולה. כל הילדים, תחלק איתה חצי חצי, מה כולה מיטה? אמר לו, זה מה שעשיתי, יש עוד 10 מאחרה, הייתי להם. 20 ילד, סליחה. כן, ככה זה, 20 ילדים. לא נבהלים מילדים אצלנו. אצלנו כל ילד זה באמת שמחה. אז צריכים לדעת, רבותיי, שמשפחות מרובות ילדים בבני ברק, בן פורת יוסף, ושם אם יש שביטה בזבל, רבותיי, זה לא בכל משפחה מורידה לך שקית, כן, כמו של צרכנייה. שם מורידים בלות. אתם יודעים מה זה בלות? ואתה רואה שם זה נערם, משתבח שמו לעד. אחרי ראש השנה אתה בא לבני ברק, אחרי יומיים, וואו, זה כמו אחרי מכת צפרדע במצרים. אתם לא מבינים מה הולך שם. אתם לא מבינים. רבותיי, תארו לעצמכם שאני זוכר, היה בבני ברק שביטה כמדומני כמעט חודש. שביטה בזבל. רבותיי, זה היה קיץ. והיה ברחובות הרים, גבעות של זבל. רבותיי, הריח והזבובים והיתושים שהיו ברחובות, זה היה קטסטרופה. אתה הולך להתעלף. כל המקומות הפכו להיות מבואות המטונפים. מטורף. אני אומר לכם, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. אתם ראיתם פעם אוטו זבל? בטח, יחסה. אתה מתרחק ממנו, נכון? אוף, באו בא עכשיו, שבוע אחר כך. רבותיי, אני פעם ראשונה בחיים שראיתי שכשמכוניות זבל מגיעות, כולם עושים ככה. הנה, הנה הם באים. מה קרה? רבותיי, אחרי החודש הזה, משאית אחת? היה צריכים 30 משאיות, 40 משאיות לכל אזור, לקחת את הכמויות האלה. היה נגלות, זה בא, זה הולך. כל סתקית שאתה רואה ששמים בתוך המשאית, אתה אומר, שתבח שמך לעד, שתבח שמך. האוטו הסנוי עליך פתאום נהיה כזה, הוא שתבח שמו, איזה אוטו יפה,
הביתה. אתם יודעים רבותיי שהזבל נערם, אתה פתאום מעריך מה זה פינוי זבל. כן. רבותיי תדעו לכם, אם היינו רואים חטאי, אילו ירחון במשכנאי, אזי ירחקו מגבולי, כך אמרנו בראש השנה בפיוט. רבותיי, אם החטאים שלנו היינו מריחים אותם, היינו מתעלפים, מתים. ונהיה לנו במשך שנה, רבותיי, ערמות של סכים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, עם ערכת השם צועת בנות ציון, אני רוחץ אתכם. אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבין, ומי שלא יודע מה זה כשנים, חושב שנים, שנה ראשונה, שנייה, שנים, שנה תשפ"ג, לא, שנים זה חוט שני שפתותייך, שנים זה אדום. אם החטאים שלכם יהיו אדומים, כשלג ילבין, יהיו בצבע לבן. וכך הייתה לשון של זהורית בבית המקדש, היו קושרים אותה בצבע אדום, וכשהיה הסעיר מגיע ל... על ידי איש עיתי שהיה מגלגל אותו בעזאזל שם בער הזה, היה זורק אותו למטה והיה נעשה דברים דברים, אז החוט הזה כשהיה זכות לישראל היה נהפך לצבע לבן, והיהודים שנבחלו כל חטאותיהם. רבותיי תדעו לכם, יום כיפור זה לא עוד יום, זה היום. רבותיי, לנצל את יום כיפור זה לא ביום כיפור, זה מעכשיו, זה מעכשיו. רבותיי, להגיע ליום כיפור נקיים, להגיע ליום כיפור עם הרבה התלהבות, עם הרבה תשוקה, עם הרבה סליחה, עם הרבה מחילה, עם הרבה חרטה, עם הרבה רצון טוב להיות מישהו אחר, להפסיק להיות עצלן. רבותיי, ידעו לכם, אחד המידות שהכי משחיתות את האדם זה העצלות שלו. אין משהו שמשחית את נפש האדם כמו העצלות. עצלן להתפלל, עצלן להניח תפילין, עצלן לשמור שבת, עצלן לעשות מעשים, עצלן, עצלן, תן לו רק לישון. אמרתי לכם, יש בעל חיים שקוראים לו עצלן, הוא יושן על העץ ככה 23 שעות ביממה הוא ישן. שעה אחת ביום הוא יורד לחפש אוכל ואומר, בונה, אני עייף. אין פה איזה משהו לאכול, אני מת לחזור למיטה, אני לא יכול יותר, אני נגנב. בונה, אני מת. וואי, עוד פעם נזיז את הרגל. הוא חוזר לעץ ו... איך אתה מסתכל עליו? תגיד לי, זה טמבל זה. משמע אתה צריך חיים? תגיד, אתה רק ישן, תמות וזהו. במוות יושנים ויושנים. רבי יוחנן, הבת שלו שראתה אותו לומד תורה בלי הפסקה, אמרה לו, אבא, מתי תלך לישון? אמר לה, יבואו ימים ששם אנחנו נשען מלא בקבר. מחפשים רק לישון. זה המטרה של החיים שלנו, לבטל את החיים, להרוס, לבזבז את הזמן, לשחוט אותו. יש לך עכשיו הזדמנות לתקן בן אדם, להתפלל. לא התפללת כל השנה שחרית מנחה וערבית. רבותיי, תשמעו מה מרן כותב בשולחן ערוך, דבר מפחיד ומבהיל. אומר מרן בהלכות עשרת ימי תשובה, אומר מרן, דע לך, בעשרת ימי תשובה כדאי לבן אדם להחמיר חומרות מפה ועד אחר כך. אפילו שאתה לא תעשה את זה במשך השנה. אדם פתאום השבת הזאת שומר רבנו תם. ולא פעם אתה לא שומר רבנו תם. לא, רק השבת הזאת. תדע לך שזה קו זכות ענק בקו ביום הדין. אדם בימים האלה, אומר מרן, כל השנה הוא אוכל פת עקו, בימים האלה הוא מחמיר. אדם כל השנה אוכל רבנות, בימים האלה הוא מחמיר. אדם כל השנה לא יודע, מה קרה? לכאורה שואלים המפרשים, תגיד לי, מה זה הצגה? הרי אתה יודע שאחרי כיפור אתה תחזור להיות כמו שהיית. מה זה? רבותיי, זה לא קשור. התשובה היא אחת. אני מראה לקדוש ברוך הוא הכנעה. רצון טוב ומחמיר. להיות מישהו אחר. אני יודע שאני עדיין לא במדרגה שאני עכשיו נוהג בה בחומרה הזאת, אבל אני מראה לך לאן אני שואף להגיע. זה גדול. רבותיי, בואו נבין, זה לא עוד ימים. אני תמיד אומר את זה, עשרת ימי תשובה. איך קוראים עשרת ימי תשובה בראשי תיבות? עין, שין, יו, תף. עשית? עשית משהו? עשית? עשית? ישן. לא חרם? כל דודי דופק פתחי לי, רבותיי. דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. שמעתם פעם את המגינה של אשכנזים שהם קוראים בתפתח? דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. אמרו אליו כל תיסה עוון וכך טוב ונשלם אפרים שפתנו. רבותיי, דרשו השם בהימצאו, הגמרא ביבמות שואלת. תגיד לי, זה לא הגמרא שואלת, הגמרא מביאה שמנשה שאל את ישעיה. ואמר לו, תגיד לי, אתה אמרת, זה שהיה נביא כותב את הפסוקים הללו, דרשו השם בהימצאו. אמר לו, תגיד לי, אתה חולק על משה רבנו.
שרבנו אמר, מי כהשם אלוהינו בכל קורנו אליו? משמע שהשם תמיד עונה. ואתה אמרת, דרשו השם בהימצאו. משמע, פעמים מצוי, פעמים אינו מצוי. מה התשובה? מה אומרת, הוא לא רצה לענות לו כדי שלא להפוך אותו למזיד. מה שישאר שוגג עדיף. אבל מה התשובה האמיתית? אומרים חז"ל, כן. התשובה היא אחת. נכון, הקדוש ברוך הוא תמיד מצוי. אבל בעשרת ימי תשובה, רבותיי, שימו לב, דרשו השם בהימצאו, כי ראו ביותו קרוב, יחיד, יחיד, בעשרת ימי תשובה, רבותיי, הכוח שלו כמו ציבור. שמעתם? אין כוח כמו של ציבור. יחיד בעשרת ימי תשובה, זה כמו ציבור. לא, אל תתפלל ביחיד עכשיו, תגיד לי, הרב, מה זה כמו ציבור? לא את זה אני מתכוון. אני מתכוון למה שיש לך כוח כזה גדול בתפילה שלך, פרטית, איתך איתו, אתה כמו ציבור עכשיו, בהימצאו, השם פה. שימו לב, רבותיי, מי ראש השנה? מי עשרת ימי תשובה, היום הראשון של ראש השנה? שזה היום הראשון של ראש השנה, זה היום הראשון של עשרת ימי תשובה. עד יום כיפור, שעת הנעילה, השכינה פה למטה, איתנו. אנחנו נאמר, שבע פעמים, השם הוא האלוהים, בתפילת נעילה. למה? אומרים התוספות. כל פעם שאומר השם הוא האלוקים, אתה מעלה את השכינה רקיע אחד. עד שבע, שבעה רקיעים, תראות, הייתה פה, היה, תראות, דודי חמה כבר. ביי. מי שהרוויח, ניצל, הרוויח. מי שלא ניצל, שניצל. אתה יודע מה זה? איך אמרו אלה שכאלה אומרים, אתה יותר דפוק משניצל? כן, זה אחד יותר דפוק משניצל. אם היה לך כזה רגעים לידך ולא עשית כלום, תשמע, אין לי מה להגיד לך. אין לי מה להגיד לך. ישנה עכשיו אפשרות לעשות דברים שאחר כך אי אפשר לעשות אותם. זה משהו אחר לגמרי. שב בינתיים מוכנים לו. לא שב בינתיים, בינתיים, בינתיים זה בימים האלה. אפילו אלי בי כל אלי נוויות שבעולם שהוא בין מוכנים לו. כך גמרא אומרת מסכת ראש השנה. אבל אנחנו צריכים לדעת. יש לנו עכשיו הזדמנות את השבת האחרונה של השנה. אתם יודעים, כתוב הפוסקים, שעכשיו יש לנו שבע ימים של שבוע, מה שנשאר אחרי ראש השנה וכיפור, שניים בראש השנה, אחד כיפור, נשאר שבע ימים, נכון? שתיים ועוד שלוש, שתיים ועוד אחד, שתיים של ראש השנה ואחד של כיפור זה שלוש. כמה נשאר לעשר? שבע. שבע, כל יום, שימו לב, תמיד בעשרת ימי תשובה שלך, כל יום ימי השבוע. הנה, תראו, יש לנו, היה לנו את יום רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי. כל הימים הללו, רבותיי, יש לנו שבוע שני. כן? יש לנו ראשון, יש לנו שני, יש לנו שלישי, שבוע הבא, והיה לנו השבוע הרביעי, חמישי, שישי, שבת. כל יום מתקן שנה שלמה. זאת אומרת, מי שישמור על השבת הזאת טוב, ויחמיר וישמור כמו שצריך, מתקן את כל השבתות שבשך השנה חילל. אתם מבינים איזה מכירת סוף העונה מדובר בו? כל תפילה שאתה מתפלל עכשיו בכוונה, מתקן את כל התפילות, שחרית של השנה, של יום ראשון, של יום שני, של יום שלישי. איפה יש דברים כאלה? תגידו לי, ריבונו של עולם. זה מטורף. תראו כמה צ'אנסים. ועם כל זה הבן אדם לא עושה כלום. זה לא מראה, זה זלזול, חלילה. לא חלילה, אינני בא לקטרג, אני רק בא להעיר אותנו. בואו נפתח את העיניים. הלב שלנו כבד, כן, אנחנו כבדים, כבד, כבד. בן אדם עליך נרדם, הטבע שלנו זה נרדם. קום גרה, להתחיל להעיר את הגוף. לתת לו צ'פחות, להעיר אותו. אתה יכול להציל את עצמך, אתה יכול להציל את בני ביתך, אתה יכול להציל את כלל ישראל, את העולם כולו. רבותיי, שמעתי איפה זה עכשיו? פלורידה? איפה זה היה הסופה הזאת? פלורידה? שמעתי גם בקובה? נהיה שם קובה סלק, קובה במיה, אל תשאל איזה קובה. לא, חלילה, אינני צוחק. אסור לצחוק מצרות שקורה לגויים, כי זה מרמז גם עלינו. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בואי נסתכלו מה זה, רבותיי, שנייה. אנשים רואים באמצע הרחוב סירות. סירות נכנסות בילדים, הורגים אנשים. אנשים רואים קרישים ליד הבית שלהם. בחניה, קריש מסתובב. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? מטורף! וזה סלם זה. הלו. המבית לארץ ותרעד, יגע בהרים וישנו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא צריך פרס! ויבואו ויעשו מים קלים ומים כבדים, קלים, כבדים, לך הביתה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת הופך את כל העולם הזה לכלום. רוח אחת, רוח שערה עושה דברו, רעידת אדמה אחת ברמינה. קשקוש, ברקים, רעמים,
שלג, כפור, מפולות שלגים, מפולות בוץ, אתם יודעים איזה דברים יש בעולם, איתני טבע, בשנייה העולם הזה, צריך לירה מפניו של מי שאמר והעולם, לא בגלל העונשים שלו, בגדל בגדולתו אין חקר. בואו נרים עיניים למעלה ונראה מי זה האבא הגדול הזה, שהוא פונה אליך, הקטנצ'יק, לכאורה אפס מאופס, ויראו אותו כל אפסי הארץ, אפסים. מה אנחנו ליד כל הבריאה הענקית הזאת, כל הגלקסיות האלה? רבותיי, אנחנו אפילו לא עולים בשם, אפילו אבק זה גדול. והקדוש ברוך הוא פונה אליך בקריאה של חיבה ואומר לך, שוב אליי, שוב, שוב אליי בני, אני מגעגע אליך. אני, אתה אליי. שרפים, הרעלים, חשמלים, כולם רועדים. וכשהוא אומר להם זוזו, זוזו, זוזו עכשיו, אני והבנים שלי. ונשגב השם לבדו ביום ההוא, זה יום הכיפורים. כתוב בתהילים, ימים יוצרו ולא אחד בהם. יש הרבה ימים שנוצרו בעולם, יש רק לקדוש ברוך הוא יום אחד בעולם. אתם יודעים איזה יום זה? יום הכיפורים. ביום הזה אין שטן ואין פגע רק, אנחנו לא מרשה לאף אחד לפטפט. רק הוא. אנחנו והקדוש ברוך הוא. מותר לנו להגיד ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד ביום הזה, ברוך, לא כמו ששקל אומרים, ברוך שם, גוערים בו, כתוב בהלכה, מה זה ברוך שם? ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד. אתה אומר את זה בכל רם, אתה כמו מלאך ביום הזה, לא אוכלים, לא שותים, לבושים בלבנים הרבה מהאנשים, אין קנאה, אין שנאה, אין תחרות, יש מנהג יפה שכתבו הפוסקים, שלפני תפילת קהל נדרי, אז החזן צועק, רבותיי, דמחלו זה לזה. וכולם עונים, מחלנו. זה שעת רצון גדולה בשמיים. אנחנו כמו מלאכים, אין ביניהם לא קינה ולא שנאה ולא תחרות. ומקבלים דן מן דן. נותנים רשות זה לזה, באהבה רשות זה לזה. אצלנו, אם כבר נותנים רשות, זה לא באהבה. בדרך כלל אצל בני אדם, זה, פתאום שנתן לך רשות, מה הייתי? שם אין את הדברים האלה. ואנחנו רבותיי ביום הזה רק אנחנו והוא יתברך. אני נותן את ההצעה הזאת כל שנה, ואני נותן לכם את זה רבותיי, תחשיבו טוב מה שאני אומר לכם. יש לך תלית ביום כיפור כל היום, שמע להתחסה את הראש שלך ותפקה כמה שאתה יכול. תוריד דמעות כמו נחל, תשמע מה אני אומר לך. תשמעו מה אני אומר לכם, אני יודע להגיד משהו, אני לא יודע להגיד כלום. לא יודע שום דבר, אני אומר לכם מה שכתוב בראשונים, מה שכתוב בחזל. רבנו יונה כותב, דע לך, יש הרבה אנשים בולבלים. אדם שעשה תשובה אפילו, על הבנות שלו, שאני אני בעל תשובה. שתזכה להיות בעל תשובה בעזרת השם, אמן. אתה יודע מה זה להיות בעל תשובה? מה זה בעל תשובה? זה אחד שם כיפה ציצית, גידל זקן ויאללה. ושאומר שבת ומניח תפילין, בסדר, מצוין, כל הכבוד, אף אחד לא מזלזל בזה, אשריך. אבל תדע לך דבר אחד, בעל תשובה, עשית עבירות? יש חלוקה של עבירות, יש עבירות שנקראות... עבירות שיש בהם לאווים שחייבים מלכות. יש עבירות של קריטות ומיטות בדין. יש ארבעה חילוקי כפרה. יש עבירות שיום הכיפורים תולה ואיסורים ממרקים. תולה זה מגן מן האיסורים. ואיסורים ממרקים, רבותיי, אדם חייב לקבל איסורים על העבירות שעשה. לא ייבצר. אין דבר כזה שלא. חייב. אבל, אומר רבנו יונה, תקשיב טוב, אתה לא רוצה לקבל איסורים? יש כמה פטנטים לא לקבל אותם. אתה יודע איך? אומר רבנו יונה, אם אדם יוריד דמעות על העבירות שלו, זה במקום יצורים. רבותיי, ואם זה ביום הכיפורים, זה וואו, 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 וואו. תוריד דמעות, אח שלי. תדעו לכם, מי שיבכה ביום כיפור לא יצטרך לבכות כל השנה. תקשיבו טוב, מי יבכה ביום כיפור לא יצטרך לבכות כל השנה. אח שלי, שים תקטלית ותבכה. אל תעשה חשבון לאף אחד, אל תתבייש. תשאת, תתפלל, תבכה. אומר רבנו יונה. הרבה פעמים אדם אומר, מה, בכיתי הרבה על העבירות שעשיתי. בכית הרבה. כמה חטאים היה לדוד המלך? אחד. וגם הגמרא אומרת, כמו העולם, כל האומר, דוד חטא אינו אלא טועה. ראויה הייתה בת שבע לדוד המלך בששת ימי בראשית, אלא שהאכלה פגע. אני לא אכנס עכשיו לכל הסיפור הזה, זה חתיכת סיפור בפני עצמו. אבל רבותיי, דוד המלך אומר, וחטאתי נגדי... תמיד. דוד המלך אומר המדרש, בשיקוביי בבכי מסכתי. אתם יודעים מה דוד המלך עושה? מאז שחטא? כל המלך נכנס למערה, מלך, בוכה, ושם את הדמעות שלו בתוך כוס. דמעי הנסך לך.
היה ממלא כוס דמעות, והיה כל יום הולך בלילה אחרי הצום ולוקח לחם עם נקודות חן. יודעים מה זה לחם עם נקודות חן? לחם מעופש, תובל אותו, זה היה אוכל שלו, תובל את הלחם בדמעות ואוכל. ככה עשה תשובה. מישהו פעם מילא פה כוס דמעות? גבר אחד שרים את האצבע. כוסות על גבי כוסות, מילא דוד המלך של דמעות על חטא אחד. מישהו יכול להגיד לי שהוא פעם אחת חטא? רק אחד. אומר רבנו יונה, אדם יגיד לך, בכיתי הרבה. בכיתי הרבה? אוקיי. או שאלה, מה זה הרבה? הרבה זה יחסי, נכון? שאל לכם שאלה, אני אתן לכם דוגמה לזה. אני אסביר מרטין, זה משל מאוד יפה. בואו נעשה חשבון. תראו לעצמכם רבותיי שאדם לקח מהבנק הלוואה $1,000,000. והוא מחזיר כל חודש 2,000 שקל. $1,000,000, הוא מחזיר 2,000 שקל. ואחרי 20 שנה אומר לך, בואי נה, החזרתי להם מלא. מלא? מה קרה לך 20 שנה? מלא. אוקיי, בואו נעשה חשבון. כמה הוא יחזיר ב-10 שנים? אם הוא מחזיר 2,000 שקל כל חודש, בשנה הוא מחזיר 24,000 שקל, ב-10 שנים הוא יחזיר 240,000 שקל. בשנתיים, ב-20 שנה כמה הוא יחזיר? 480,000 שקל. כמה זה $1,000,000? 3.5 מיליון שקל. הוא יחזיר מלא? הוא לא באזור. מה קרה? החזרתי להם מלא. החזרת מלא, אבל זה יחסי. זה מלא מבחינתך, אבל יחסית לחוב. בואי נעים, לוקחים לך ריבית, אתה לא יוצא מזה בחיים שלך. בחיים אתה לא יוצא מזה. למה אחרי 20 שנה זה נהיה כבר 60 מיליון במקרה הטוב, לפי מה שקורה במדינה? 60 מיליון או 80 מיליון, אני לא יודע אפילו כמה זה נהיה. הם בבנק יודעים לשאוב, שתבח שמו לעד, כל השואב, שואבים לו. כשאתה מפקיד אצלם כסף, מסכן, קיבל תרדמה. שקורא אותו קריאת שם על המיטה, אנא בכוח, שבסתר עליון, בסתר. אחרי 100 שנה יגידו לך, קח עוד 2 שקלים. כשאתה חייב להם, שתבח שמו לעד, זה תופיח על מנת להתפיח. פילי פלאות. רבותיי, הרבה זה יחסי. תשמעו מה אני אומר לכם רבותיי, תבכו, תבכו בראש השנה, תבכו ביום הכיפורים, תבכו. תורידו דמעות כמה שאתם יכולים. אתה אומר אשמנו, תרגיש אשם, אשמנו. הייתי אני אשם. בגדנו, תרגיש בוגד. רבותיי, אתם יודעים להודות על בגידה? יש לכם מושג רבותיי, מה זה להודות על בגידה? אדם בא מודה, אני בגדתי במולדת. אתם יודעים מה זה? בגידה זה מוות. לא בגד במולדת, הוא בגד במי שאמר והיה עולם. רבותי, אחד כזה, מלאכים רוצים לקרוא אותו. על העבירה רוצים לקרוא אותו. איך אתה מעיז, יא אפס מאופס, למרות במי שאמר והיה עולם. אבל אין להם רשות. קדוש ברוך הוא רחמן. כמה אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו הלכנו נגד מי שאמר והיה עולם. תסתכל על הים, אח שלי, רק על הים, תראה איזה פחד אתה מקבל. מי שרוצה לקבל יראת שמיים, קדוש, תסתכל על הים, תראה איזה גודל. אתה לא יכול לראות את הגודל שלו, כן? כמה שתראה, אתה לא רואה את הגודל. אתה רואה למרחקים, מה אתה כבר רואה? אתה רואה את העומק שלו, אתה רואה את הדגים. הרי זה מטורף! 2/3 עולם מים. אתם מבינים מה זה העוצמות האלה? בוטי, צונמי אחד, אנחנו שוחים פה באור יהודה. אתה רואה באור יהודה, כולם שוחים. מי נוסע על הים? יש ים באור יהודה, אחי. הכל מטורף! רבותיי, והכל זה, זה, זה אפילו לא פרומיל מהגודל של הבריאה הזאת, כדור הארץ, הוא אפילו, הוא ג'וק בתוך המערכות הענקיות המפחידות הללו. וכל זה, רבותיי, מעלה 500 שנה, מעלה 500 שנה, מרקיע לרקיע. רבותיי, זה מטורף, מטורף, אי אפשר להכיל בשכל, געתון, רעתון, להשתגע. וכל זה עדיין מדבר בכלל עדיין עוד לפני ולפני ולפני שמדברים באולמות רוחניים. זה פחד אימים. והקטנצ'יק הזה ומורד במי שאמר והיה עולם, רבותיי. בגדנו. בגדנו. מילה מפחידה. מילה עם משמעות צורבת שכל אחד מאיתנו אומר אותה צריך שיסרוף לו הבטן. לפקוד. כן, לפקוד. מי שיבכה בראש השנה ויצטר לבכות אחר כך. אני אסיים לכם בסיפור הזה שאני תמיד אוהב לספר אותו. 2 דברים. דבר ראשון, מה שקרה עם ירמיה הנביא.
שירמיהו הנביא לפני החורבן היה מזהיר את עם ישראל, תדעו לכם, אם לא תחזרו בתשובה, אתם לא יודעים מה יקרה. הוא אמר להם, והם צחקו עליו, היו מרביצים לו, משגעים אותו. אבל בסופו של דבר שהגיע החורבן, הוא הלך, אומר המדרש, שהוא היה הולך והיה רואה חתיכות ידיים, חתיכות רגליים, אצבעות, תרשים, גולגולות. היה מחזיק אותם בידיים ומנשק אותם ובוכה. למה לא שמעתם בקולי? למה לא שמעתם בקולי? אם הייתם שומעים בקולי, לא הייתם מגיעים למצב הזה. שהגיע ירמיה הנביא לנעלה לקצה, ליד נערות בבל, ואז הוא היה חייב לעזוב אותם, ובחו לו, ירמיה, אל תעזוב אותנו, על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו. אמר להם ירמיה, אני נשבע לכם, חי ראשי, נשבע לכם. אם הייתם בוכים כשהוכחתי אתכם אז, לא הייתם צריכים עכשיו לבכות בגלות. למה עכשיו נזכרתם לבכות? זה מאוחר. רבותיי, אדם שיבכה בראש השנה לא יצטרך לבכות אחר כך. הרבי ישראל מסלנטה, אני לא זוכר אם זה הוא או שזה רב, חפץ חיים עליו שם. הוא אומר, משל, למה הדבר דומה? אומר, איזה אחד בא לשכן שלו. אומר לו, תגיד לי, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, אני לא מוצא עבודה, אין לי פרנסה, אומר שאין לו פרנסה, אין לו כלום. וואלה, אני רואה אותך, וואלה, מכילה, אבל לא שמח לך אין חלילה, אבל אתה, אני רואה חי טוב. אני אומר, שם את העליים שלך עליי? לא חזר חלילה, אני רק שואל, אם יש לך איזה יצא בשבילי גם כן. אמר לו, יצא זה עולה כסף. לא, לא, כסף, כסף, אני אשלם לך, מה אתה רוצה? תן לי את היצא, אני ארוויח ואני אשלם לך. אמר לו, טוב, היצא שלי עולה 10,000 דולר. אומר לו, עכשיו, גם אם תרצה חצי דולר, אין לי. אבל אחרי שאני אעשה כסף, אני מבטיח לך, אשלם לך את 10,000 דולר. החתים אותו על שטר, אמר לו, אני אגיד לך את היצא. תראה, אנחנו נמצאים פה בגבול רוסיה. שם, מה שעולה פה 100 שקל, שם עולה שקל. אבל מי שמבריח את הגבול, אוי ואבוי לו, כגבי מורידים לו את הגולגולת. אבל מה אני עושה? אני חכם. אני הולך לשם, מביא ארון קבורה, ממלא אותו מיקרוגלים, טפים, ממלא, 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 ואנחנו באים כמה אנשים עושים הלוויה, יושב בסדר היום, עושים שדת, נכון? הרוסי בשערים, נותן לנו לעבור, אחרי שאני מגיע, אני מוציא את כל מה שיושב בסדר, זה העליון, ואני מוכר, משתבח שמו לעד, נהיה בצל שדה יתלונן. הכל טוב. תעשה ככה. טוב. תודה רבה, אחי, זה רעיון גאוני. הוא מבריח שנים. זה בא. הלך קנה ארון קבורה, בילה אותו, בילה אותו. זה יושב בסדר, עדיין. פתאום מגיעים לגבול. מגיע הקגב, הרוסי הזה. איפה? פותחת! צועק להם, פותחת! באמת, פותחת! יא וולדי, בפעם הראשונה נפלו. אין ברירה, פתחו, ראה את זה. וואו, כולם מסיביר. מישהו שאל אותו, העיז ושאל את האומה כגבית, תגיד לי, למה עצרת אותה? ראית ארון קבורה, מה אני אגיד לכם את האמת? כל אחד שבא להלוויה, כולם בוכים, אני רואה אתכם הולכים, חייכים, אבסוטי. זה לא נראה לי הלוויה. משהו היה חשוד לי פה. אם הייתם בוכים, וואלה נשבע לכם, לא הייתי אומר לכם את זה. מתי נזכרתם לבכות? כשאני הגעתי בכיתם, זה היה מורה. אומר החפץ חיים דע לך, מי שיבכה לפני, אני צריך לבכות אחר כך. מי שבוכה אחר כך, איבדת את המומנט שלי. אחים ואחיות יקרים, אם יש יום בשנה שכדאי להוריד בו דמעות כמה שאתה יכול, זה היום הזה. תדעו לכם רבותיי, אנחנו מתקים דינים מעל עצמנו, מעל אחינו בית ישראל, מכל העולם כולו. להתפלל מקירות הלב. ביום הזה רבותיי תשתדלו שום כלום, אין כלום. ונשגב השם לבדו ביום ההוא, אני והוא שיאנה, אין כלום. שרק אני והקדוש ברוך הוא. רק תפילות. רק תחנונים. לא לדבר שטויות, לא לדבר אבלים. סיימת את התפילה, שב תקרא תהילים, תעייף, תנוח לקראת התפילה הבאה. תשתדל, לא לדבר שטויות. מי שיוכל לעשות ביום הזה תענית דיבור, קדוש יאמר לו. כמה שאפשר, רבותיי, להתפלל ולמלא את התפילות מתחילה ועד סוף. אפילו כל השנה אתה לא בא לתפילה בבוקר מקורבנות, שכאלה באים איך שהוא נכנס, כי בא סוס פרעו. אז הוא נכנס, ואז הגיע הסוס,
ואז עכשיו תשתדל, לפחות ביום כיפור, תראה לקדוש ברוך הוא, אני מתחיל את התפילה מההתחלה. מה? אלוקינו וכבודנו. תתחיל. תדבר על העקדה. זה היום. יש שתי דעות. היה עקדה צריך לקבל ביום הכיפורים, הוא היה בראש השנה. זה הזמן. הלו, קרא. זה זכות גדולה ועצומה. תפלל מההתחלה עד הסוף. מנחה של ערב כיפור. מתפללים אותה מוקדם. ערבית, בליל כיפור. שחרית. זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, ופוקדנו בקודה שבעה וחמיש מש מקדם. כל העניין של העקדה, עד הסוף, הבאי הוא עבר בסדר סדר מערכה. וזכרה את כל הקורבנות עד הסוף. ולעובדך בלבב שלם. שמיים יגידו, תראה, זה בחיים שלו לא אמר את זה. תראה, זה צדיק. איך אמר את זה? שלם. בא עם תפילות שלמות. מנחה שלמה. כמו שצריך. ערבית מוצאי הכיפור. שמה מרגישים פור כאן. נגמר כיפור. תקעו כבר תרועה גדולה. יאללה, גילו, הצום נגמר. יאללה, בוא נדקתק את הערבית ואללה הביתה. מישהו שאל את האדמור, אמר לו, כבוד הרב, איך יצא כיפור? והוא רחום מכפר עוון. איזה עוון, ריבונו של עולם, כולם בית הכנסת כל היום. כל היום דפקנו על החזה, ישבנו, כמה? אמר לה הרב, העבירה הראשונה שהבן אדם עושה מוצאי כיפור, אתה יודע מה זה? תפילת ערבית זה העבירה הראשונה שלו. דרך הוא מתפלל כבר. מה קרה? חייב את הנס עכשיו עם העוגה, כבוד הרב. הראש לא בעוגה. אתה לא רואה בן אדם, אתה רואה עוגה עם קפה. הוא לא מתפלל, אתה רואה עוגה עם קפה. וזה פלא, תראו איפה שאדם נמצא, הרבה. השם תורמים איפה שאדם חושב שם האדם נמצא. תראו, בליל התענית, בליל כיפור, כולנו מלאים מאוכל, ואנחנו מתפעלים, תפילה של תענית, תפילה של כיפור. מוצאי כיפור, אנחנו בשיא התענית, הכי פחות אכלת, ואתה כבר מתפעל תפילה של יום חול. וזה כך כתוב הפוסקים גם, מצד הגמרא, הגמרא במסכת תענית אומרת, בזמנם היו בליל התענית, אפילו שאוכלים, אוכלים בלילה, אומרים עננו כבר בתפילת ערבית, ויש הרבה תימנים נוהגים כך, כמו הרמב״ם. בלילה אומרים בתענית, בלילה אומרים עננו. אפילו שהוא הולך לאכול. במוצאי התענית בערבית, זה רש"י אומר שם, רש"י אומר, יש מתענה ואינו אומר עננו, יש שאינו מתענה ואומר עננו. אומר רש"י, איך זה יכול להיות? רש"י שואל שאלה ככה טריוויה, עונה רש"י, בליל התענית הוא הולך לאכול הביתה, אומר בערבית עננו, מוצאי התענית הוא מעונה ואומר עננו, איך זה? אומר הבעל שם, זה תראה, אדם נמצא איפה שהוא חושב, בליל התענית, על מה אתה חושב? על הצום, אפילו שאתה אוכל, הראש שלך בצום, מוצאי התענית אמנם אתה בצום, אבל מה אתה חושב? וואלה, אני הולך עכשיו להביא איזה צלעות אח שלי, וירא אלוקים את הצבא, ויבן השם אלוקים את הצלע, אני הולך לבנות אותה ולתפור אותה עד הסוף. הלו! תתחיל שאתה חושב שם אתה נמצא. בוא תשלים את זה עד הסוף. תפלל לערבית, אל תחשב על כלום. שמע לי, תפלל לערבית בכוונה לאט לאט, כאילו אתה בתוך כיפור. ואתה בתוך כיפור אח שלי. בעזרת השם ברור לה מעשה עם הנוסים ונפלאות. וזכה אותנו באמת רבותיי לבריחה הגדולה. לברוח ממנו יתברך אליו לתוך זרועותיו ממך יברח אליך. והוא יקבל תשובתנו ותפילותינו ברצון, ויתן לנו בעזרת השם יתברך כשברוך הוא מבטח לנו שערי מחילה, סליחה וכפרה, לנו לכל ישראל, אחינו בכל מקום שהם, זכה אותנו לחיים טובים ומאושרים. השיעור היום היה רבותיי לילוי נשמת משה בן חני וירון, שאתן נשמתו צורר בצרור החיים, אמן כן יהי רצון.